לכבוד חג השבועות, המאפים של שלומי מכין לכם עוגת גבינה פירורים קרה. נתחיל בהכנת התחתית והפירורים. למעבד המזון נכניס 200 גרם חמאה קרה חתוכה לקוביות, 2 כוסות קמח, שליש כוס סוכר, שקית אחת סוכר וניל 10 גרם, 2 כפיות אבקת אפייה, שימו לב למרקם הפירורי של הבצק. אם הבצק יוצא דביק, יש להוסיף קמח. נוסיף 4 חלבונים ונמשיך לעבד. וכך נראה הבצק לאחר העיבוד. נשתמש בתבנית קפיצית עגולה 24, נשמן קלות, נחלק את הבצק ל3, ו2/3 מהבצק נשתמש לתחתית העוגה. את שארית הבצק נכניס לתבנית מרופדת בנייר אפייה. זה החלק שנועד להכנת הפירורים. את שתי התבניות נכניס לתנור שחומם בטמפרטורה של 180 מעלות למשך כ-20 דקות. ונעבור להכנת קרם הגבינה. לצורך כך נשתמש ב2 מכלים של שמנת מתוקה, כוס סוכר, שקית פודינג וניל, גביע שמנת חמוצה ו500 גרם גבינה לבנה. כעבור 20 דקות נוציא את התבניות מהתנור ונקרר היטב. את קרם הגבינה נעביר אל התבנית עם תחתית העוגה. ניישר מעט. את הפירורים נכין מחלק הבצק שיועד לכך ונפזר על העוגה. נכניס למקרר להתייצבות לכמה שעות. זהו, יש לנו עוגה.